היי, קוראים לי שלה ואני עובדת זרה מפיליפינים ואני עובדת כאן בישראל כמטפלת במשך 13 שנה ואני אגיד לכם משהו. העבודה הזאת, כפי שאנשים חושבים, הרבה אנשים חושבים, זאת אומרת שזה קל כי רוב האנשים מפוצצים פייסבוק או יוטיוב שהעבודה פה בישראל זה קלי קלות, אבל לצערי להגיד שזה לא, ממש לא. זה עבודה קשה. זה עבודה קשה, כלומר, קשה פיזית, מנטלית וגם רגשית. למשל, אני עובדת והמטופלת שלי חולת אלצהיימר, שזה לא קשה, זאת אומרת, זה לא קל להתמודד איתו, זה הכוונה, טעות שלי. ואם אתם רוצים להגיע הנה, כדאי לכם שתהיה לכם המון המון, אבל המון, המון סבלנות. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה.